משרד האוצר הפיץ בלילה את עיקרי חוק ההסדרים שאמור לעבור כחלק מהתקציב ל-2021-2022. הסבה של משרדים לדירות מגורים, הורדה של חסמי יבוא, גמישות ניהולית במערכת החינוך, עידוד תחבורה חשמלית ועוד מיליון צעדים במצגת של 125 עמודים שנדבר עליה בשבועות הקרובים כנראה עוד מיליון פעם. אבל מה זה בכלל חוק ההסדרים? גם בשביל זה נולדה הפינה שלנו מושג אחד ביום. השם הזה, חוק ההסדרים, או בגרסה הארוכה, חוק ההסדרים במשק המדינה, מדבר על טכניקה, לא על תוכן. טכניקה שבמסגרתה דוחפים המון המון נושאים, רפורמות, שינויים שהממשלה רוצה לקדם, ושהקשר בינם לבין עצמם מקרי בהחלט, לנייר אחד, ודורשים מהכנסת להצביע עליו ולאשר אותו כמקשה אחת. רוצים לקדם תחרות בדואר? תתמכו גם בסגירת מכון התקנים. רוצים לקדם פריסה של תשתיות סלולר? תתמכו גם בשינוי התקצוב של בתי החולים. חוק ההסדרים הראשון נולד בשנת 85 במסגרת תוכנית הייצוב של המשק הישראלי כחלק מההתמודדות עם המשבר הגדול של שנות ה-80. הטענה אז הייתה שזה הכרחי כדי לצאת מהמשבר. מאז חוק ההסדרים הפך לחלק כמעט מובנה בעשייה של תקציב מדינה. מאז שנולדה הטכניקה הזאת, תקציב המדינה כולל 2-3 ניירות. חוק התקציב לאותה שנה שמפרט כמה מכסף הממשלה תהיה רשאית להוציא ואיך הוא יחולק בין המשרדים, תחזית הכנסות, מאיפה יגיע הכסף הזה, וגם את חוק ההסדרים שכולל את כל אותן רפורמות שבתכלס הממשלה חוששת שיהיה לה קשה להעביר אם היא תצטרך לחוקק אותן אחת אחת. לכאורה אמורות להיות לרפורמות האלה גם השלכות כלכליות, אבל אם אתם צופים בתוכנית הזאת, אתם כבר יודעים שהכל כלכלי, אז אפשר להכניס לשם הכל. הטכניקה הזאת של חוק ההסדרים ספגה בעשורים האחרונים ביקורת חריפה מאוד. הטענה המרכזית נגדה היא שהיא פשוט לא דמוקרטית. ב-2004 למשל, קבוצה של חקלאים עתרה לבגץ נגד כל הרפורמות החקלאיות שהיו בחוק ההסדרים לאותה שנה. בית המשפט אמנם דחה את העתירה שלהם, אבל השופטת בייניש כתבה בין היתר שזה היה הליך חקיקה חפוז שלא מאפשר לקיים דיון ראוי בהצעת החוק, ושהוא עלול לפגום בתוצר של הליך החקיקה. מה קרה עם הפסיקה הזאת? כלום, אנחנו ממשיכים מחוק ההסדרים, כי בייניש לא אמרה שום דבר מעשי נגד הפרוצדורה הזאת, היא רק הביעה את דעתה. מאז אחד החוקים היחידים שבגץ כן פסל הוא חוק מס דירה שלישית שנכלל בחוק ההסדרים של תקציב 2017-2018. הסיבה לפסילה הייתה שרמת הדיון והיקף הדיון שהיה בכנסת על הסיפור הזה פשוט לא טעמה את הפגיעה המרחיקת לכת שהוא עלול היה לגרום לאנשים שיש להם יותר משתי דירות. הקשיים המשפטיים האלה גורמים למשרד האוצר שרוצה לדחוף כמה שיותר דברים לחוק ההסדרים ללכת בין הטיפות. בעצם מה שיקרה בתקופה הקרובה זה שהייעוץ המשפטי של המשרד ייקח את המצגת הזאת על 125 העמודים שלה וינסח ממנה מיליוני סעיפים של חוקים. השנה למשל החוק הזה אמור להיות עבה במיוחד. אבל לפני הניסוח הזה אנשי המשרד ישבו עם היועץ המשפטי לממשלה והצטרכו לשכנע אותו למה כל רפורמה ורפורמה צריכה להיות שם ולמה זה לגיטימי לפגוע בהליך הדמוקרטי כדי להעביר את הצעדים האלה. מה שבטוח, עם קואליציה כל כך שברירית כמו שיש לנו כרגע, וממשלה שעומדת עדיין על קרעי תרנגולת, הסיכוי שמשהו מהתוכניות השאפתניות האלה של האוצר יעבור בלי חוק ההסדרים, סופר קטן.